רבי מנשה, אתה פנית אליי בנוגע לרעש שנתעורר בזמן האחרון על כל העבודה שעשית, שהדבר הזה נעשה על פי תלמידי חכמים, ישבו ודנו. אני קודם כל אני רוצה לעודד אותך שהרבה דברים היה עליהם מחלוקת גדולה. כך למשל, לדוגמה, את הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, שהוא דיבר בעניין של לפתוח את המקרר. אני זוכר, הייתי ילד. היה רעש גדול בעולם. היו כאלה שאמרו, איך הרב עובדיה כותב דבר כזה שמותר לפתוח את הדלת בזמן שהוא לא פועל הפריג'ידר. הרי ברגע שהוא פותח את הדלת נכנס חום. ברגע שנכנס חום, המנוע פועל. ואז הוא מבהיר, אני זוכר שהיה רעש גדול היום במשך הזמן, לאט לאט, שנרגעו הרוחות, היום כולם משתמשים בזה. יש עוד יחידים שהם שמים שעון שבת, שיהיה בדיוק מפסיק ועובד, מפסיק ועובד, אבל רוב העולם משתמשים בפריג'דר, פותחים אותו בכל מקרה, גם בשעה שהוא עובד ואפילו בשעה שהוא לא עובד, ולא חוששים. היו הרבה קולות, קח לך לדוגמה, מנשה, את הסיפור של המכונות האלה שעושים את המצות. בזמן שהמציאו את המכונות, היה רעש גדול בעולם. היה הגאון הגדול, רב חיים מצאנז, אחד מגאוני הדור באותה תקופה. הוא הכריז על זה כחמץ. ואפילו אמר, יש לי עוד כמה טעמים לפסול את זה. היום כולם משתמשים בזה, כולם אוכלים, מצה שמורה, מצה רגילה, משתמשים בזה בלי סוף. כל דבר צריך לו סבלנות עד שהוא יתפרסם. מה שאתה בנית, ברגע שאתה פועל, אין שום דבר. זה כמו שיש לך אדם שיורק חץ, ויש טריס, נכון? ברגע שאתה עושה, אין יורה חץ ואין טריס. אין שום דבר. אתה לא מוריד את הטריס בשעה שהוא יורה חץ, וגם אין אדם שיורה חץ. זה לא נראה לי שזה גרמה. אלא מה הם אומרים? הם אומרים כמה שיהיה לך מחשבה, על כל פנים זה עושה את זה. שאדם שיש דלקה בבית, ואדם שופך מים על השולחן שלא יבוא לשם האש. זה מפורש בהגמרא וברמב״ם ובראשונים, שאתה שופך את המים פה, והאש הוא שם. כשזה מגיע זה מחבא. כל ילד יודע את זה. אז מה, זה גרמת... אלא מה הם אומרים? שזה נקרא דווקא במקום שיש נזק. קיבלתי את זה. אבל לבוא ולהגיד שיש בזה איסור תורה, ולבוא ולעשות מזה עניין גדול, אני... כל רב ורב יש לו את הדעה שלו, את הפסקה שלו, את גאוני הדור שלו. אין לנו תלונות, אין עלינו תלונותיהם. אבל יש לפעמים תלונות על אנשים שהם התירו קולנועית, שהם ביום שבת לנסוע עם מוטורסייק לבית הכנסת, שהם התירו רמקול בבן, שהם התירו להתגלח בתר עם מכונות האלה שהם ממש תר, והם האנשים האלה שהתביישו להם קצת, שהסתכלו על הפרצוף שלהם במראה, לפני שהם מדברים ומעלילים עלילות ומדברים, שהסתכלו על עצמם, כל מיני קולות שלא שערו מבותיכם, לא שערו מבותיכם, בהרבה בתי כנסות נראה פתאום, משתמשים במייקרופון, שהרבה אסרו את זה, אפילו לא רק בגלל ההבערה, בגלל סיבות אחרות גם כן, כבוד השבת, בסוף הם נהיו פתאום צדיקים, כמו שהגמרא עומת על החזיר, ואת החזיר שמראה תלפיו, הוא צדיק, אל תשקרו את העולם לכל הפחות, תתנהגו ביושר ובהגינות. שוב אני אומר, אני לא מדבר על אותם הרבנים, חס ושלום, אבל יש בין האנשים האלה, אנשים שהם ממש מזכירים את הפסוק ואת החזיר, כי מפריס פרסה הוא. רבותינו אומרים שהחזיר תמיד מראה את פרסותיו כאילו הוא כשר. תסתכלו על עצמכם במראה, תראו מה איתרתם, איזה דברים איתרתם. לא אומרים שמות, לא יודע מי עושה ומי לא עושה. אני רוצה לפרט כאן בשמות. על כל פנים, אין ספק, לפי עניות דעתי הקטנה, שמי אני, שלאדם שיש צורך, חוזרי בתשובה, בתי כנסיות שמשתמשים ואומרים לגוי להדליק, עדיף שיהיה דברים כאלה בבית הכנסת, שהגוי לכל הפחות שהם אומרים לו תדליק, לא תדליק, זה רק גרמה באלמה, או אפילו לא גרמה אפילו. אני חושב שזה הצלה גדולה לבתי הכנסיות שמשתמשים בגוי, והמון בתי כנסיות משתמשים בזה היום. מה הם אומרים? שהרמה בסימן שעין וב כתב, שלצורך מצווה אפשר להקל אמירה לגוי. זה לא מוסכם מכל הפוסקים, זה בעל האיתור יחיד. טוב, אנחנו סומכים ראשון, אף אחד חס ושלום לא בא להרער על זה, אבל בעצמו כותב הרמה שעדיף שלא להסתמך על הכולה הזאת. אז הם משתמשים בפרס המביאים את הגוי, אומרים לו תדליק, תחבא, שיהיה להם בבתי הכנסיות מה זה מזיק. יש הרבה בעלי תשובה, שהם חלק מהם חזרו בתשובה, חלק לא, איש ואישה. האיש חזר בתשובה, האישה עדיין לא חזרה בתשובה.
האם לא עדיף שיהיה בבית שלהם את הדבר הזה? להציל אותם מישראל, עד שלבעזרת השם יערה רוח ממרום להחליף את שניהם בדרך התורה. יש הרבה אנשים שהם זקנים, הם חולים, יש להם בבית, לפעמים קמים באמצע הלילה, והם זקוקים לזה. לא עדיף שיהיה הדבר הזה? אני חושב, לפי עניות דעתי הקטנה, שעשית דבר יפה מנשה, יגדיל תורה ויאדיר, שהשם יעזור לך, וגדולי הדור עם כל הכבוד להם, לא נראה לי שיש כאן איסור תורה, כמו שיש כאלה שרוצים לומר, אין בזה איסור אפילו דרבנן, וזה אפילו לא גורם. זה כמו, אני חוזר עוד פעם לומר, אדם שיורה חץ ומוצאים את התריס ושמים את התריס, זה בכלל לא יורה חץ ולא נמצא. כל ההמצאה שלך כפי שהתבוננתי אין כלום. וכי אסור לפתוח דלת, שבעוד שעה יבוא רוח ויחבא את הנרות? תראה במשנה ברורה בפירוש, תראה בכל הראשונים, כל האחרונים. אם יש רוח, מדברים על זה. אבל אם אין רוח עכשיו, כרגע אין שום רוח. כשאתה פותח את הדלת, עוד שעה יבוא רוח ויחבא את הנרות, בכי זה אסור. טוב, בקיצור, נסכם ונאמר, תבוא עליך ברכה שהשם יברך אותך, ואל תירא ואל תחת מפניהם, אל תפחד, תאמר את הדעה שלך. כמובן, כל רב ורב יפסוק איך שהוא מבין, אבל יש בקשה אחת, לא לדבר לא בכבוד. שאנחנו בני עם ישראל חייבים לנהוג אחד בשני בכבוד, כמו שיש מחלוקות, יש מחלוקות בכל הדעות ובכל הדעות, בסדר. אבל לדבר אחד אל השני בכבוד, ולא להגיד שהרב ההוא רשע וזה מחלל שבת, כמו שבזמן האחרון התחילו להבעיר אש בתוך מחנה ישראל. יהי רצון שהשם יזכה אותנו כולנו, שתהיה בינינו אהבה ואחווה ושלום ורעות, עד 120 שנה ונאמר אמן.